הנה מערכת יונקרס, או שכפי שכתוב באנגלית עם ג'יי, ג'אנקרס. הסרטון הזה נועד בשביל לחסוך לכם כסף, מכיוון שיש תקלה שניתן על ידי פעולה פשוטה, על ידי לחיצה על ה-reset במשך 3-4 שניות, להעיף את הנורית האדומה אשר מסמנת על תקלה. כדי שתחסכו את הכסף, כי על תקלה כזאת אתם יכולים לשלם מאות שקלים אם לא יותר מ-1,000 שקלים, כפי שאמר לי נציג שירות של חברה שצריך להחליף את הכרטיס אלקטרוני אחראי על ההצתה, שעלותו 1,400 שקלים, וטכנאי פרטי בשוק נתן לי הצעה הכי זולה, 800 שקלים. כמעט הזמנתי טכנאי, פשוט הגדלתי את הראש, קראתי קצת באינטרנט. פעולה פשוטה, בדרך כלל הוצאה של מכשיר מהשקע חשמלי פותרת את הבעיה, אבל לא תמיד. אחרי שעשינו את הפעולה הזאת עם הקבל החשמל, אנחנו פשוט לוחצים על הלחצן הזה במשך 3-4 שניות, עד שנשמע את הקליק, נורית האדומה אמורה להתקבות והמערכת תקינה. בנוסף לכך, אם אתם רוצים לחסוך בכסף בימים החמים שקיץ, אנחנו יכולים להחזיר את הבורר הזה לכיוון השמאלי, מכיוון שבחורף אנחנו מעלים את זה ואין צורך שזה יהיה בקיץ באותו מצב. אנחנו מחזירים את זה כמה שיותר שמאלה ועדיין יהיה לנו חימום ברמה שניתן להתקלח ולשטוף כלים.